אני שמח להציג את הספיקר הראשון, את דוקטור מרי אולמן, אנ מרי אולמן. היא סיימה את ההתמחות שלה בבית חולים שלוותה, אז היה לי גם את הזכות להתמחות איתה, עם אנ מרי. והיום היא מנהלת את השירותים האמבולטוריים בבית החולים באר יעקב. שיקומיים, סליחה. השיקומיים בבית החולים באר יעקב, נכון? והיא מונה גם על התאמה והנגשה תרבותית בבית החולים. עובדת הרבה, נכון, בתוך מספר פעמים בשבוע, נכון, המרפאה, עובדת עם... יוצאי אתיופיה ולמרבה הפתעה גם דוברי צרפתית. אני חושבת שאתה מאוד צודק, אורי, באינטרודקשן שלך, בזה שאנחנו צריכים לא רק להבין, אלא גם כן להיכנס קצת יותר פנימה לתוך הטיפול והטיפול כפי שהוא, התרבות והטיפול כפי שהוא נעשה בקרב המרפאים המסורתיים, ובעצם אני הולכת לדבר על זה באמצעות, איך מעבירים פה שקופיות? כן, אז באמצעות הגישה האתנו-פסיכיאטרית, הגישה האתנו-פסיכיאטרית של טובי נתון. אז קודם כל ככה, למרות שכמו שנאמר בסשן הקודם, יש הרבה הגדרות של תרבות, אבל כל תרבות, מערבית או לא, יוצר אצל החברים שלה מעין מפה קוגניטיבית, מעין מסגרת התייחסות תרבותית. מפה קוגניטיבית זו מוגדרת מערכים, ידע ואמונות, והיא מקלה על התהליכים של הדדיות ומקנה איזשהו מין תחושת ביטחון. אבל אנשי מקצוע מערבים מתייחסים למטופלים האלה, הלא מערבים, כאל אנשים במצב של חסך, כיוון שהם מתקשים להשתמש במושגים הפסיכואנליטיים הכל כך שגורים בפינו המערביים. הגישה האתנו-פסיכיאטרית משנה לגמרי פרספקטיבה זו, כיוון שהגישה האתנו-פסיכיאטרית הופכת את העולם הפנימי של המטופל כמקור מידע האמין היחיד לגבי מצבו, כיוון שהתמונה הקלינית נבנית בהתאם לעקרונות שתואמים את הרקע התרבותי שלו. אתנו-פסיכיאטריה מתייחסת לשיח של המטופל, כלומר למידע שהוא מביא למפגש הטיפולי, ללא כל ניסיון לתרגם אותו למושגים שהם נוחים לנו, וללא כל ניסיון להתאים אותו להתייחסות מערבית. עוד מקור מידע חשוב עבור בגישה האתנו-פסיכיאטרית זה אנתרופולוגיה, המידע האנתרופולוגי הקיים אודות אותה קבוצה אתנית שאליה המטופל שייך. מה שהמערבים מביאים ומבינים באופן קצת פולקלוריסטי כהסברים מסורתיים, מהווה עבור אותם המטופלים המסגרת המאפשרת להם לחשוב, לנסח את סבלם ולבצע תהליכים מנטליים. לכן אני אשאל בתור איזשהו פרפרזה של טובי נתון, איך אנחנו אנשי מקצוע מערביים, איך אנחנו יכולים לטפל בוודו, להתייחס לרוחות, לאבות, מבלי להפסיק להיות מה שאנחנו באמת. זאת אומרת, אנשים שקיבלו חינוך מקצועי, מערבי, וצאצאים של תנועה פסיכופתולוגית שהחלה להתפתח במאה ה-19. טובי נתון פותר את הסוגיה הזו ביצירת מעין מקביליות מעניינת בין רקע תרבותי ולמה שהוא קורא ומה שהוא מכנה האיבר המטאפורי של פרויד, או ולביטוי הזה לא הצלחתי למצוא תרגום, זה psychic apparatus. ולטענתו התפקיד של האיבר המטאפורי הוא לקדד יחסים בדיוק כפי שעושה את זה, כמו שעושים את זה הקודים התרבותיים. מכאן ניתן להשוות
בין הרקע התרבותי והפסיכי, להתייחס לשניהם כאל חלקים אינהרנטיים של המטופל, ומכאן גם שחיוני לפתח מיומנות המאפשרות למטפל לעשות שימוש, לעבוד עם המשגות אתיולוגיות זרות לו, כי מבוססות על רקע תרבותי שאיננו רקע תרבותי שלו. המילה בלועזית זה manipulate, בדיוק כמו שעושים מניפולציה עם כלים, כמו שהמרפאים המסורתיים עושים מניפולציה עם הכלים הטיפוליים שלהם, אז גם פה יש את המילה manipulate, שלא ידעתי בדיוק איך לתרגם חוץ מלעשות שימוש או לעבוד עם. המטרה וההיגיון המרכזי של הגישה האתנו-פסיכיאטרית הנה מציאת המושגים התרבותיים שיפעילו מחדש את תפקודו של הפסיכה של המטופל אשר שותק על ידי... וואו, סליחה. בסדר? אוקיי. אם את רוצה להניח זה. בסדר. אוקיי. אז בעצם המטרה זה להפעיל מחדש את הפסיכה של המטופל ששותק על ידי ניסיון להשתמש בניסוחים מערביים בשיחה הטיפולית. ולמעשה, הדו-שיח שנוצר במהלך המפגש האתנו-פסיכיאטרי בין הערכים, בין מערכת הערכים השונות והקודים התרבותיים השונים, הוא זה שמאפשר התחלה של תהליך טיפולי אשר מתנהל על גבול. אשר מתנהל על גבול בין הפרטי, המנגנונים האינטרפסיכיים, והציבורי, המושגים התרבותיים. לכן צריך לשמוע את המטופל בשפת האם שלו, כדי להגיע ללב של המבנה החשיבתי שלו. למעשה, טובי נתן יצר את הסטינג האתנו-פסיכיאטרי כי לא היה מרוצה מתוצאות עבודתו כפסיכואנליטיקאי עם מהגרים. והוא ייחס זאת למאפיינים של הסטינג, לא כל כך לתהליכים שקורים, כי מבחינתו התהליכים שקורים לא משנה מהי המסגרת הטיפולית, הם אותו דבר, ותכף אני אפרט אותם, אבל הוא ייחס את זה לסטינג הטיפולי המערבי, ובעצם הייחודיות של הסטינג האתנו-פסיכיאטרי תמונה ביכולתו של הסטינג להכיל אינטראקציות ולבנות משמעויות חדשות. טובי נתן הבין שלא משנה מה תהיה המסגרת הטיפולית, התהליך הטיפולי שיופעל תמיד יתאפיין על ידי אותם השלבים. בעצם בטיפול, מה קורה למטופל? הוא נשלח אל תוך עולם של מושגים חדש, שאינו כל כך מוכר לו, אבל לעומת זה, המטפל הוא זה שיש לו את הידע אודות אותו עולם המושגים, והוא רכש את הידע הזה דרך תהליך הכשרה ארוך שהוא עבר, והוא זה ששולט על מה מתרחש פה בחדר. עכשיו, כאשר מטופל, רק דוגמה, כאשר מטופל אומר לא במהלך של סשן פסיכודינמי או פסיכואנליטי, הוא עלול לקבל חזרה איזשהו פירוש של התנגדות, שהוא מתנגד לתהליך הטיפולי. ובדומה, כאשר מטופל אומר לא במהלך מצב של טרנס, הוא מביע את התנגדות של השד, לממסד, לרשות. אוקיי. טובי נתן משתמש במילה מתווך כדי לכנות את המטפלים. כך הוא מדגיש את התפקיד הייחודי שהמטפל ממלא בין המטופל ועולם המשמעויות הספציפי בו מנוסח מצוקתו. ובמקום מפגש דיאדי, מתקיים מפגש קפוצתי, כפי שנדרש במהלך טיפולים המסורתיים. טובי נתן מדבר על מסגרת, כמו שכתוב פה, midway setting for a patient in an in-between two culture situation.
הייחודיות של קבוצת המטפלים ש שעורכת את את הסשן תמונה בהטרוגניות שלה. הטרוגניות לא רק במישור המקצועי, אלא גם כן הטרוגניות מבחינה תרבותית. זאת אומרת, כל אחד בא מרקע תרבותי אחר, מתמצא ושולט גם על השפה וגם על המושגים התרבותיים של התרבות, של התרבות ממנו הוא בא. תפקיד הקבוצה הינו לאפשר דו-שיח לא רק עם המטופל, אלא גם על המטופל, על תפיסת המחלה שלו, על ידי ה-relevant other שמלווים אותו. זה יכול להיות מטפלים, זה יכול להיות רשויות רווחה, זה יכול להיות רשויות משפטיות, או זה יכול להיות משפחה ואפילו לפעמים חברים שמעורבים בזה. ובעצם הסשן מתחיל בזה שה-relevant others חולקים עם קבוצת המטפלים את הדרך שבה הם מבינים את המצב. אחריהם, כל איש בקבוצת המטפלים מוזמן לשתף את הנוכחים בפירוש הבנתו על פי עקרונות של רפרנטים תרבותיים שלו, של הקבוצה האתנית שלו. כאשר בקונטקסט כזה, פירוש יכול להיות גם כן תיאור של פרקטיקה מסורתית X, הנהוגג בקבוצה אתנית Y, בסיטואציה כזו. כך נוצר מצב של ריבוי פירושים, הצעות, כאשר ממלא תפקיד של, כאשר הריבוי הזה ממלא תפקיד של מחל, הן תרבותי, הן נפשי, עבור סבל המטופל. למעשה, המסגרת הטיפולית הקבוצתית מאפשרת את הבנת תפקידם של האתיולוגיות המסורתיות בזכות הדו-שיח שנוצר בין חברי הקבוצה השונים, אשר כאמור באים ממקורות תרבותיים שונים. תהליך זה משנה כל הדיאלקטיקה, כל הדינמיקה סביב המושגים התרבותיים. ניתן בעצם להשוות את הקבוצה לכלים השונים המשמשים את המרפאים המסורתיים. בדומה למרפא אשר משתמש באגוזי קוקוס, חול או אופרת בחיפוש אחר הסבר אתיולוגי, קבוצת המטפלים מאבדת את בעיית המטופל תוך כדי מניפולציה של המרכיבים השונים אשר הובאו על ידי המטופל. קבוצת המטפלים עושה זאת דרך שימוש ברקעים התרבותיים של החברים, ובכך מציע השקפה, ארגון חדש למצב. למעשה, עולות הצעות על פי תיאוריות בלתי נאמרות, תיאוריות שנשארות במישור של האימפליסיט, שאני תרגמתי המשתמע. טובי נתן אפילו מדגיש את חשיבותן של התיאוריות שנשארות במישור המשתמע, ומייחס להם אפילו יותר חשיבות מאשר לפירושים שניתנים לאינטרפרטציות שמתאפשרות על בסיס זה. הוא טוען שאם התיאוריה המשתמעת רלוונטית למטופל ומהווה חלק של הבינג התרבותי שלו, הוא יילקח בחשבון בגיבוש עיצוב של התמונה הקלינית הכוללת. יתר על כך, טובי נתן מייחס את כוחו הטיפולי של הסטינג האתנו-פסיכיאטרי בתהליך של פרגמנטציה שאחריו בא ריאורגניזציה של התכנים אשר מסוגל לשלב כמכלול את מרבית הבעיות שהובאו על ידי המטופל. זאת אומרת, מה שקורה בסשן ומה שקורה עם התערבות של כל מטפל שמדבר מנקודת ראיית התרבות שלו, קורה איזשהו מין פרגמנטציה. ולפי התגובות, לפי מה שמתרחש במהלך הסשן, לפי התגובות של המטפל שנתפס או מופעל על ידי אחד הפירושים, בעצם קורית איזשהו מין ריאורגניזציה שנותנת איזשהו היגיון ומארגנת את מרבית התכנים שעולים.
וכך, בסיום המפגש, המטפל שניהל אותו, שהוא בדרך כלל מהרקע התרבותי של המטופל שהגיע לסשן, מציע הצעה שנובעת מאינטגרציה של כמה שיותר אינטרפרטציות טיפוליות שהוצאו על ידי חברי הקבוצה, כאשר הדגש הוא על חשיבות תפקודו של המבנה התיאורטי ותרומתו להפעלת האינטראקציה הטיפולית. עכשיו אני רוצה להביא מקרה קליני. אוואקה, שם בדוי, הינו גבר ממוצא אתיופי בשנות ה-40 שלו. הובא למרפאת בית החולים על ידי חברה קרובה שמתקשה להמשיך לטפל בו. אוואקה מתגורר אצלה מזה כמה חודשים, ללא כל יכולת לתרום לחיי היומיום, הן מבחינה כספית והן מבחינה מעשית. הוא מתלונן על הפרעות שינה, הפרעות זיכרון חמורות, אירועי בלבול פתאומיים, בעיקר במקומות ציבוריים, ומלווים בהתקפי חולשה שמשתלטים עליו וגורמים לו להרגיש כמשותק. הוא גם מתלונן על פחדים, חרדות, שתוקפות אותו ללא סיבה או ללא טריגר הנראית לעין. כתוצאה מכך, איננו יכול לתפקד כלל. בירור אורגני כולל לא מצא ממצא שיכול להסביר את התופעות של בלבול או את הפרעות זיכרון. לגבי מה שהוא כינה בלבול, הוא מוסיף שהוא חש אובדן שליטה, איננו מרגיש את עצמו, כאילו משהו נופל עליו, מנטרל אותו. הוא כינה תופעת הזיכרון פעילות של ישות חיצונית. כשנאמר לאוואקה שנראה שמצבו קשור להשתלטות רוח עליו, הוא הסכים ואף ציין שמספר בני משפחתו אחוזים על ידי רוח זר. רוח זר זה קונספט מאוד שכיח בקהילה, בתרבות האתיופית. הוא לא היה בטוח באשר להיותו אחוז בעצמו, אך נזכר שדודתו נפטרה במהלך מסע לארץ דרך סודן, ובסוגריים לא זכתה לקבורה יהודית ולטיפול עולם להיותה אחוזת זר, והוא עלתה אפשרות שהרוחות שלה קפצו עליו. דו שיח סביב הרוחות הזר הובילו לחשיפה של פרטים אנמנסטיים נוספים, אשר הובילו בסופו של דבר להבחנה. אוואקה נולד באזור כפרי באתיופיה ותיאר את חייו עם הוריו, אחיו ואחיותיו כפשוטים אך מאושרים, עד לרגע שגויס לצבא האתיופי, בתקופה שבעצם היה שם מלחמת אזרחים מאוד אכזריים. וככה הוא מצא את עצמו מעורב ועל כוחו במלחמה הזו, ממש מלחמה עקובת דם. אוואקה נמלט מהזוועות כשערק מהצבא האתיופי ועבר לסודן במטרה לעלות לארץ. כמובן שהשהייה בסודן של יוצאי אתיופיה הוא פרק מאוד מאוד כואב בנרטיב של הקהילה. כשהגיע לארץ, תהליך הקליטה היה יחסית חלק ומוצלח. הוא מצא עבודה בשמירה, התחתן והקים משפחה. אבל כעשר שנים, טרם פנייתו למרפאה, קרה אירוע ששינה את כל התמונה. הוא זוכר שבסיומה של משמרת לילה על איזשהו יישוב, החליט לערוך עוד סיור עם הג'יפ, ובין רגע, מבלי להבין ולזכור איך זה קרה, מצא את עצמו לקוד ברכבו שהתהפך, נפל לתוך תעלה והתהפך. הבטריה של הטלפון הנייד שלו התרוקן, לא היה לו אמצעי תקשורת אחר כדי לקרוא לעזרה, ואוואקה, שלא הצליח לחלץ את עצמו מהרכב, נאלץ לחכות עד שעות הבוקר, כאשר הגיע הצוות של הבוקר ומצא את רכבו הפוך בתעלה. מאז חייו הלכו מדחי אל דחי, איבד מקום עבודתו, לא הצליח למצוא מקום עבודה אחר, לא היה מודע לזכויות הסוציאליות שלו כנפגע תאונת עבודה, ולא פנה לביטוח לאומי, לא זכה לשום פיצוי כספי.
המתחים בינו לבין אשתו הלכו וגברו על רקע של הידרדרות של המצב הכלכלי, ובסופו של דבר הובילו לגירושין, והוואקה מצא את עצמו ברחוב, חי מחסדיהם של חבריו. במקרה זה, המרכיבים שנשארו במישור המשתמע, האימפליסיט, הנם המרכיבים האנתרופולוגיים, אך גם המרכיבים ההיסטוריים. מלחמת האזרחים האתיופית, המסע דרך חולות סודן והשהייה במחנות פליטים, לפעמים במשך שנים, עם הטראומות שליוו את אותה שהייה, כמו שאמרתי קודם, והיו שם אובדן חיים, תקיפות, דברים אכזריים ונוראים, גם מחלה. ואני חושבת ששליש מאלה שעברו דרך סודן, שליש מהקהילה שעבר דרך סודן בעצם נפטרה ונשארה קבורה בחולות סודן, במקרה הטוב קבורה. ובעצם כל האירועים האלה מהווים חלק מרכזי בנרטיב של יוצאי אתיופיה הישראלים. גם הידע שטיפול חלקי או לא תואם של אחוז על ידי רוח זר לאחר מותו, היא אחראי על בעיות בעברת רוחות אשר יבואו לידי ביטוי בקרוביו של האחוז של המנוח, הינו במישור של המשתמע. במקרה של הוואקה, עיסוק ברוחות הזר בכלל וסוגיית עברת הרוחות בפרט, היא זו שהפעילה דו שיח סביב החוויה סביב החוויות הטראומטיות של עלייתו, שהיו כרוכות בעלייתו של המשפחה והסבל של הוואקה. השימוש במושגים התרבותיים אשר אפשרו להוואקה להיפתח ולספר בהמשך, במהלך תהליך הטיפולי, חוויות שהוא שמר בבטנו. הוא ממש, אני זוכרת במיוחד יום אחד שהוא פרץ בפחי, שזה מאוד חריג שגבר ממוצא אתיופי ככה ירשה לעצמו לבכות, להביע רגשות, ובמיוחד בנוכחות אישה. והוא אמר לי, אני בחיים שלי לא סיפרתי את הדברים האלה. ואלה היו חוויות ותמונות טראומטיות שהוא סחב עם עצמו מאז מלחמת אזרחים, מאז מלחמת אזרחים באתיופיה. כלומר, נעשה כאן תהליך של פרגמנטציה, ואחריו בא ריאורגניזציה של התכנים סביב מושג הזר, כאשר שילוב של המרכיב של מרבית הבעיות שהובאו על ידי הוואקה ואפשרו התייחסות ועלייה של הפן הפוסט-טראומטי של התמונה הקלינית. לסיכום, אני רוצה לומר שאם מתייחסים לרקע התרבותי של המטופל שלנו כמקור עשיר במידע אודותיו, ולא מתייחסים אליו כאל מכשול שמקשה על הטיפול בו, אנחנו יכולים ליצור קשר טיפולי איכותי ודווקא להגביר את יעילותה של המערכת הטיפולית, של המסגרת הטיפולית שמשמשת אותנו, מערכת טיפולית מבוססת על ערכים מערביים. זה בעצם על אנשי המקצוע ללמוד איך לעשות שימוש במושגים התרבותיים של המטופלים, על מנת לאפשר אצלם את הפעלתו של מנגנון חיוני ומרכזי בתהליך הטיפולי, המנגנון האסוציאטיבי. תודה.